בכל אופן, סתם מבלבל לכם את המוח, אנחנו בואו נתחיל לראות קצת מסורת, כאילו. כמו שאמרתי, קצת השחזתי את זה לפני זה, אנחנו עכשיו נעבוד קצת ואני אשחי את זה שוב פעם, אבל זה דבר שאני תמיד עושה. עכשיו הדבר הבא שאני עושה, אני מכניס לפנימה ומכוון את המקצוע. תמיד אני מכוון את המקצוע שלי על אותו סוג של עץ שאני הולך לעבוד, ועל חתיכת עץ שהיא יותר צרה מהרוחב של הלהב של המקצוע. זה מאוד מאוד חשוב. אני לעולם לא אקח את המקצוע שלי, אקח את הפטיש, ואגיד, סבבה, אני מרגיש שהלהב יוצא פה ופה אותו דבר, ילך לחתיכת עץ היקרה לי, תפוס את המקצוע ויתחיל לעבוד, כי אני יכול לעשות נזקים שהם אדירים, אוקיי? גם אני לא אענה על זה, ואני יכול לעשות נזקים שהם אדירים, אז ההשפעה הזאת של לכוון את המקצוע על חתיכת עץ שהיא קטנה ושהיא צרה יותר, זה דבר שלוקח יותר זמן, אולי כמה דקות, אבל הוא מאוד מאוד משמעותי לאיכות ולהנאה של העבודה. למה צר? למה צר? כי מה אני בעצם עושה שאני בודק שאני מכוון את המקצוע, אוקיי? נעלה את זה בצורה כזאת. אני רוצה לבדוק שבעצם המקצוע מוציא לי טלטלים שהם שווים מכל המקומות. כלומר, עכשיו שאני מכוון את המקצוע, מה שאתם תראו, שמהצד הזה ומהצד הזה אני רוצה להוציא טלטל שהוא בערך נראה באותו הגודל, וברור לי שמהאמצע אני אוציא טלטל שהוא יותר עבה. אני תכף אסביר גם למה, זה קשור לדרך שאנחנו משחיזים לו את המקצוע. כלומר, הלהב הזה הוא לא ישר, יש לו איזשהו סוג של רגילות מסוים. זה נקרא קמברידג' באנגלית? קמברידג'? אני לא יודע איך אומרים את זה. כלומר, אם אנחנו ניקח סטרייט אדג', דבר שהוא לגמרי ישר, ואני אשים את הלהב שלי עליו בצורה כזאת, הוא לא יהיה ישר. יהיה לו סוג של אימון מסוים. תראו, והדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי לחיכוך של ההקצאה, וגם זה מה ש... משמעותי גם לאיכות של ההקצאה. תכף אני אראה את זה במה שאני... גם אני אכוון את המקצוע. גם אם זה יכול לקחת כמה שניות, גם אם זה יכול לקחת כמה דקות. גם עניין של מזל. לא שנייה לפעמים את המצוא לעבוד על השולחן הזה. תסתכל על הצורה שהביס זז בה, זה מאוד מאוד חשוב. אני עובד עם המקצוע מכל הגוף, אוקיי? אני עובד מהרגליים ואני מזיז איתי את כל הגוף בזמן שאני מקציע. העבודה שלי היא לא כאן, אני לא מפעילה את השירים האלה, העבודה שלי בעצם מתחילה מכאן, אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. אתה יודע שזה בעצם מפסיק, כי אתה יכול להמשיך ככה גם עד מחר, אבל זה צריך לגמור את כל החתיכת... לא, רצינות, לגמור את החתיכת עץ וזה לא יהיה ישר. זה מה שאמרתי לך, תעבירו את זה? זה מה שאמרתי של מה המטרה. עכשיו אני רוצה בעצם לעשות משהו שהוא יהיה יפה, או שהוא יהיה ישר, כן? זה נהיה. עכשיו אם אתה רוצה שהוא יושב, היית צריך לקחת סטרייט אדג' ולהתחיל לשים אותה ולבדוק אם הדבר הזה לא ישר. זה תופעה. ממש. של אנגלית? של שטורץ? תכף אנחנו נראה, וזה יש מקצוע מסוים שנקרא בלוקפלן. אבל איך אתה, בהמשך לשאלה של ערן, איך אתה... נראה שהוא נכנס לטרנס. זה מה שאמרתי. בטח משמע זה. מה שטוב אצלנו המשטרה לא תעצור אותו על שימוש יתר. זה מה שאמרתי, עכשיו אני מציע על מנת לתת איכות הצעה, לא על מנת ליישר. אם הייתי רוצה לבדוק שהדבר הזה ישר, הייתי לוקח עכשיו סטרייט אדג', דבר שהוא ישר, ומתחיל לבדוק אותו לאורך לרוחב, לבדוק אותו לאורך, לבדוק אותו בדיאגונל, ולראות אם הדבר הזה באמת ישר. כרגע אנחנו מוצאים מסורת כדי שתראו את המקצוע עובד. לי כרגע לא חושב שהחתיכה... לא, אנחנו מדברים על שלב הבא. מה יקרה כשאנחנו נעשה? מה יקרה שאתם תציעו? אתם תתפסו את המקצוע ביד, תתחילו להוציא מסורת, אני מקווה שזה יבוא בקלות. ואז... כאילו, לחתוך את העץ, אני יכול, כשאני מקציע, אני בא, כשאני הולך עם הסיבים, אני בא עליו בעצם יושב בצורה כזאת, וכשאני בא לגדע, אני בא לשטורץ, אני בעצם תופס את הסיבים בגובה שלהם. אני רוצה בעצם לעשות להם חיתוך שהוא כמה שיותר שטוח, אוקיי? אם אני אנסה להיכנס בעומק, בעצם אני אחדור לתוך הסיבים. ככל שאני
ילך והלהב שלי יהיה בזווית יותר פתוחה, בעצם אני ככה יותר ירחף עליהם. אפשר להגיד לתפור אותם? אז לא עדיף לקחת סכין גילוח? זה סוג של עושה את אותה עבודה. הסכין גילוח, לא, מאוד מאוד דק. בסדר, לא אומר ג'ילט, זה לקח משהו גס. זה זווית התקיפה, היא יותר נמוכה, זה מה שנקרא low angle. יכול לעשות. במקום לדחוף את העץ בצורה של בזווית 45 מעלות, אתה בעצם חותך אותו בזווית... יותר מלטף אותו, זה כן. 12 מעלות. יש סקייפרים. יש סקייפרים. אפשר... לגדע זה לא מעט. זה דבר, זה עבודה שלא הייתי מסוגל לבוא ולעשות עם אחד המקצועים האלה, אוקיי? תראו, להוציא טלטלים מהגדע, זה בעצם מראה כמה שזה חד. זה טלטלים של הגדע. בעצם זה לא טלטל, כי זה הסיבים שלו בעצם חתכים. כן, זה לא מילה את זה באפוקסי. יש מצב כן, זה שלנו. הדבר הזה, נשים אותו כאן, ולא בעובי כזה, זה צריך להיות אותו יותר דק. משהו שהוא נגיד 3, 4, 5 מילימטר. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כולם פה יודעים מה זה פורניר. אבל כשאנחנו אומרים פורניר, אנחנו מתכוונים לפורניר בדרך כלל שאנחנו חותכים, זה נקרא בנסור, שאנחנו חותכים עליו בעצם על המסור. אנחנו חותכים על המסור סרט פורניר, שהוא בעובי של 2 מילימטר, אחרי זה אנחנו מקציעים אותו ומדביקים אותו. הקומרשל של הפורניר הוא פחות מחצי מילימטר, אוקיי? ברגע שאתה חותך פורניר כזה, לפני שאתה מדביק אותו לבסיס שלך, איך אתה מציע את הפייס, הוא נפצע יותר. אתה לא יכול להקציב. תכף אני אראה לכם, אנחנו בחלק השני נפסיק פה איזה עבודה ונראה לכם כמה דגשים ואני אראה לכם עבודת פורניר. אבל מה שאלת, הפורניר הזה, הייתי צריך לעשות head jointing, לקחתי את הפורניר ואת הג'וינטר ואני עשיתי ככה. כן, בטח. זה אפשרי, אבל לא בעובי כזה. זה כבר מאוד מאוד רחב, וכאילו יהיה ללהב מאוד קשה לקחת דבר כזה. השאלה שלך זה דבר שהוא אפשרי ועושים את זה. בואו נעבור